יום השואה הקדים את יום העשור למדינת ישראל. בקיבוץ יד מרדכי נערכה עצרת לזכר יום המרד בגטו ורשה. בקיבוץ לוחמי הגטאות, שבו חיים שרידי לוחמי גטו ורשה ושארית הפרטיזנים, נערכה עצרת רבת עם. ובפרוס יום העצמאות, התייחד העם כולו ביום הזיכרון הכללי עם זכר חללי מלחמת העצמאות ופעולות צהל השונות בעשר שנות קיום המדינה. סנונית ראשונה לחגיגות העצמאות ברחבי המדינה כולה באה בדמות תערוכת הפרח המסורתית שאורגנה ביוזמת עיריית חיפה. פרחים מכל גוון וריח, ובהם פרחים נדירים שהופו במיוחד מארצות חוץ, היוו את המוצגים בתערוכה תסבונית זו. בירושלים קיבל נשיא המדינה מידי נגיד בנק ישראל ויושב ראש ועדת העשור העולמית את המטבע המיוחד אשר הוצא ביום העשור לקוממיות ישראל. יום שישי ה' באייר, היום לפני עשר שנים, הוכרז על הקמת מדינת ישראל. הטקס שוחזר מעל פתח המוזיאון, הוסר הלוט מלוח זיכרון. בית הנשיא בירושלים ערב חג העצמאות. הסגל הדיפלומטי בהרכבו המלא בא לברך את הנשיא לחג העשור. נשיא המדינה הביע את רחשי תודתו על האיחולים והברכות, והודה במיוחד לראשי הנציגויות הדיפלומטיות שמקום מושבן הקבוע אינו בישראל, ואשר באו לברכו.